אז תודה ניצן ותודה בכלל על ההזדמנות הזאת שנוצרה אני אעשה את זה ממש קצר בהמשך של הדברים של ניצן ככה באמת שישים שניות על מתבוננים בקשר אחרי שסיימנו אורנה ואני ללמוד את התואר השני בהתפתחות הילד ומתוך הבנה של החשיבות המאוד מאוד גדולה של הידע היקר שקיבלנו ואיך אנחנו מנגישות אותו הלאה לשטח בעצם הקמנו את מתבוננים בקשר והתחלנו להעביר את ההשתלמויות שעוסקות באמת בהיבטים רגשיים התפתחותיים ולמקצועות הבריאות ולמקצועות החינוך העברנו כבר 14 קורסים בהמשך הצטרפו אלינו יונה זוהר רוט שהיא מרפאה בעיסוק וגם בוגרת התואר השני באוניברסיטת חיפה ואביבה טל נורקין שהיא בוגרת אמ.איי בבריאות הציבור מאוניברסיטת בן גוריון והרחבנו עוד את העירייה ארבעתנו הוסמכנו להיות מדריכות של סירקל אוף סקיורטי אינטרנשיונל שזה מעגל הביטחון ואנחנו גם מעבירות סדנאות וקבוצות להורים ולצוותי חינוך שמבוססות על תיאוריית ההתקשרות מתוך באמת הבנה שגם להנגיש גם את הנושאים האלה של תיאוריית ההתקשרות לכל מי שאפשר הלאה לשטח. זהו יום העיון הזה בעצם נולד משני דברים שקרו ככה שבכנס מכונים להתפתחות הילד שמענו את ניצן וחשבנו כמה זה רלוונטי וכמה זה לא מדובר מספיק אצלנו וממש מיד כמעט אחרי גלית פנתה אליי ושאלה אם יש לנו בקורס משהו שמדבר על סינגור עצמי ואמרתי לא אבל הנה ההזדמנות לעשות איזשהו משהו ולקחת את זה צעד אחד קדימה וכך בעצם נולד היום עיון הזה אז תודה קודם כל על האפשרות הזאת ועל שיתוף הפעולה הכל כך מקסים שאני מקווה שהוא ימשיך גם עם ניצן וגם עם האקדמית ותודה לכם שבאתם